סמת. אתה תשתוק! בסדר? קשרתם קשר עם הרב סמת נגדי, לנסות להפיל אותי. התביעה שלי, כיצד עשיתם את זאת? האם יש לכם משהו להגיד להגנתכם? הרב יוגל, זה לא אני, הרב יוגל, אני סתם, עזוב אותי, אני נגמר. זה לא אני, זה הוא, זה גדי. הרב יוגל, תאמין לי, זה לא אני. הוא בא אליי עם כל מיני מילים אנגליות. דיל, אני לא יודע מה הוא רוצה ממני. זהו השם, לא אני. מה אתה רוצה ממני אתה? הרב יוגל, הוא אפילו לא מבין אנגלית. אני אמרתי לך לשתוק! המשפט לא מסודר. אני מציע שנסדר פה, נשפוט. נעבור לפסק הדין. אני הסדרן. טוב, זולו, דבר בבקשה. חבר'ה, אחרי מקרה כזה אני מציע, נדפוק להם איזה עונש מוות וחצי, משהו. הרביץ פה. הרב ויצמן. לא רבה, דבר ראשון, צריכים לבנות 3 עצים. העץ הראשון, העץ 50 אמה, דבר ראשון. בעץ הראשון צריכים לבנות אותו, בעץ השני אותו ובעץ השלישי אותו. מה? בסדר, העיקרון ברור, עצים. כן, הרב פנוש אולי, אבל כן. זה בסדר, אני אותו עיקרון, אין בעיה. אבל אני חושב שאפילו אם יש 0.01% שזה נכון שהם אשמים, אז התחרבנו. מה? הרב אמוץ והמציע. גם אני וגם המציע חושבים שצריך לתלות אותם. הרב יגל, אני מציע... בבקשה, תגיד. כן, אני מציע שניתן להם לתמצת חיבור. לא, רק לא זה. תחזיק אותם בחזרה. קרמבו, גם בעונש צריך פרופורציה. קרמבו, אתה הגזמת הפעם. זה עונש חמור ביותר. אתה תשתוק! בסדר? טוב, לפני גזר הדין, נו. האם יש לכם משהו... רק רגע, אני מציע קודם גזר הדין הוא שנתלה אותם. תתלו אותם. גם אותי? גם אותם. רגע אחד. לפני שנתלה אותם, שיגידו משאלה. חזרו לכאן, לאולם. הרב יוגל, הורידו לי את הזקן, אני רוצה להיקבר איתו. בסדר, קבל. הרב יוגל, מה משאלה שלך? אני רוצה חבר ותעודת בגרות באנגלית. תעודת בגרות אפשרי, אבל חבר... יהיה בסדר, אבל רק 3 יחידות. הוא ימות יחד עם משה כהן, אז מה היה? הוא ימות יחד עם חבר. אל תתנו לדבר. תתלו אותם, נו. בואי נא. חברים, על ראש הגנב בוער הכובע, אני כבר אמרתי זאת שעל ראש הגנב בוער הכובע. יפה מאוד. סוף גנב לתלייה. וואלה, גומרים אותם עכשיו. יעשו מכם קציצות שם למעלה. לא. אמנם אני קטן, אבל למעלה יעשו, אל תדאגו. וואלה, למות בלי בגרות. סוף גנב לתלייה. בשמיים לגלו אתכם על כל מה שעשיתם. הרב יוגל, תתלו אותם. לא יהיה להם אפילו יחידה אחת בשמיים. וואלה. דבר. גם את גדי שטרית תתלו. מה זה הקטן שפסים מי הוא? כן. נו, למה אתם לא מזדרזים? תתלו גם אותו! גם אותו תתלו! רק רגע, הרב יוגל, יש לי משהו להגיד לך. רגע אחד. זה משהו אינטימי, אני מעדיף שכולם יהיו בחוץ. תלכו, הוא מבקש שתלכו. בואו, חבר'ה, שחרר אותו. בואי, אנחנו הולכים. איך נוכל לי לעשות כזה דבר לסגן ראש ישיבה? הרב יוגל. כן, תגיד. אתה חייב להאמין לי. אני מתחרט על כל מה שעשיתי, הרב יוגל. איך אוכל? אתה חייב. אתה שלחת את הפקחים נגדי לנסות להפיל אותי. זה נכון, אבל עכשיו אני מתחרט על כל מה שעשיתי, הרב.
בלב שלם. בלב וחצי, הרב. מה אומר לך? קשה לי מאוד. אבל אני זוכר, שמעתי שהלכת להתחרט על המעשים, שפכת את לבך. זה רק מוכיח שאני באמת מתחרט על כל מה שעשיתי. באמת אני רואה. נכון. אנא, סלח לי. באמת אני מצטער. זה קשה מאוד, קשה מאוד. אתה צריך להבין שעכשיו, ברגע זה, יש לי רגשות אליך כמו אבא שלי. מה אני אגיד לך? אני באמת רואה שאתה מתחרט. ואני מרגיש אליך כאילו שאתה הבן שלי. באמת. יא בבא. יא איבני. יא בבא. יא איבני. יא בבא. יא איבני. יא בורגול. יא חומוס. יא קוקוס. אתם מפעילים אותי!
Thank you.